שלום לכולם, אני רציתי להראות לכם משהו מאוד עצוב, אבל יכול להיות שאני אוכל לאמץ אותו, אבל אני מבקשת מאוד בהקדם, מישהו יוכל לאמץ אותו בהקדם. קודם כל תקשיבו למילים שלי ואחר כך כאילו תכתבו. בהקדם אני מבקשת שמי שיכול לאמץ אותו, מקווה שהוא לאמץ אותו טוב, תביא לי שנייה את המצלמה. בבקשה אותו. תקראו את הכל. מועמד להמתה, ב-24/5 הוא ינשום את נשימתו האחרונה. טוב. אז לפרטים תפנו למספר הזה. זה לא המספר שלי, זה גם לא המספר הזה. אני פשוט שלחו לי את זה ואני מאוד מאוד עצובה. אני רציתי לאמץ אותו, מאוד רציתי לאמץ אותו, אבל לא נראה לי שהסכימו לי. 058-589-0058. אני חוזרת עוד פעם לאט. 058-589-0058.